דקה אחרונה של משחק, 83-79, 6 שניות, 5 שניות נותרו, רין משאיר את זה לקנסביץ', משור, שלשה של משחק, לא נכנסת לו, ריבאונד שם, כדור הזה יוצא החוצה, יש של הרצליה. המטוח, גם אני לא. בוא נראה. בוא נראה. תום מעיין היה שם כדי לקחת את הכדור החוזר. בוא נכניס אותו קודם. תיעצו אותך עכשיו בין השופטים. לדעתי צריכים ללכת למוניטור. באים למוניטור, בואו נראה את הריפלי. הולכים למוניטור. אפשר לראות את האוט? את האוט האחרון. זו הזווית, נגיעה פה. אי אפשר לראות פה אם זה פניני. קשה מאוד לראות. בואו נראה עוד פעם. הכדור הוא סט, יש שם איזו הסתה של הכדור לכיוון פניני. שאלה רק אם פניני נוגע או לא. הנה, אולי פה? קשה מאוד לקבוע. כל החלטה יכולה להתקבל כאן. רוצים שוב, בוא ניתן שוב. אתה רוצה לדבר על הפאול טכני עכשיו או בסוף המשחק? רגע, בוא ננסה עוד זווית, שוב לראות את זה. זו זווית אחת, בואו נראה את הזווית השנייה. קשה לראות. אגב, אם השופטים לא מצליחים לקבל החלטה לפי הטלוויזיה, החלטה נשארת לפי מה שקיבלו לפני הצפייה. חמישי